מהפרשה הקודמת לפרשה הבאה. בפרשה הקודמת, פרשת מטות, ראינו את העניין שכל אחד הלך וכבש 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 וכבש. בסוף ראינו, ותן להם משה לבני גד ונראה ובן החצי שאתה משה בן יוסף ומחיק את מלאכת סיכון מלך המורי בבשן, ויתן משה את הגילד ומחיק בן מנשה וישב בה. ויהיה בן משה הלך בין כל את חברתנו וכי אתן חוות יאיר, וכן על זה הדרך. אחרי זה אלה מסעי בני ישראל. שם כתוב, אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים לצבאותם ביד משה ואהרון, ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי אדוני, ואלה מסעיהם למוצאיהם. פה, בפרשת מטות, הסיפור של בני גד ובני ראובן היה שהם רוצים להישאר בעבר הירדן. למה? יש להם צאן, וזה ארץ מקנה, זה ארץ שיש בה הרבה מרעה, ולעבדיך מקנה, ולכן הם רוצים להישאר שם. ולכן הם אומרים למשה, גדרות צאן נבנה לצוננו, בערים לטפנו, וישבנו שם. ואז ידוע, כולם זוכרים ומכירים, שמשה רבנו כעס עליהם, ואז כביכול משה רבנו לא הבין את כוונתם, ואז הסבירו את עצמם, ואז הם אמרו שהם באמת לא מתכוונים לא לצאת למלחמה, אלא הם יצאו למלחמה והם יהיו חלוצים, רק אחרי שעם ישראל יגמרו את המלחמה, ואז כל אחד יבוא אל מקומו בשלום, הם יחזרו למקומם. אז משה רבנו מסכים, אבל אם תשימו לב, הם אמרו גדרות צאן נבנה לצוננו, והרים לטפנו. ומשה רבנו מה אומר להם? הם אמרו, אם תעשו את הדבר הזה, אם תחלצו לפני השם למלחמה, ועבר לכם כל חלוץ את הירדן לפני אדוני דרושות אויביו מפניו, ונכבשה הארץ לפני וכו' וכו'. אז אומר משה רבנו, בנו לכם הערים לטפיכם, וגדרות לצונאיכם, ויוצא מפיכם תעשו. משה רבנו משנה את הגרסה. הם הקדימו את הגדרות של הצון, ואחרי זה הערים לטפם. משה רבנו אומר להם, חבר'ה, אתם התבלבלתם. אתם הקדמתם את הממון לילדים. קודם כל, הערים לטפיכם, ואחרי זה גדרות צון לצונאיכם. מה העיקר ומה הטפל? קודם כל העיקר. קודם כל העיקר. ואז באה התורה ומלמד אותנו שמה שצריך שכל מסע שלה, שכל מסע ישראל היו על מי? על פי השם. אם המסעות של האדם, כולם, זה כולל כל המסעות. כל החיים שלנו הם מסע אחד גדול. יש מסעות כאלה ויש מסעות אחרים. יש מסע של מסע ומתן ויש מסע של תורה. ויש מסע של, של, של בן אדם לחברו, ויש מסע של בן אדם למקום. ויש מסע של בן איש לאשתו. יש מלא מסעות, כל החיים שלנו הם מסע אחד גדול. צריך שכל החיים של היהודי יתנהלו על פי השם. כל החיים. ואחד הבעיות של האדם, שלפעמים הוא שם את הטפל לפני העיקר, והוא שוכח את העיקר. צריך לדעת שיש עיקר ויש טפל. נכון, שממון, כסף, איך שלא תקרא לזה, הגמרא אומרת, ואת היקום אשר ברגליהם, מה זה יקום אשר ברגליהם? זה הממון של אדם שמקים אותו על רגליו, נכון. ונכון שאם אין כן אכן תורה, גם זה נכון. שצריך את, את הכסף, ודאי. אבל לא שייך לשים אותו בקו ראשון. צריך לדעת מה העיקר ומה תפל. התפל משמש את העיקר. ולא העיקר משמש את התפל. זאת אומרת, אני צריך לדעת שצריך כסף, אבל הכסף אמור לשמש את חיי התורה שלי. כל הדברים שאני עושה, התפלים, אם זה אכילה, אם זה שתייה, אם זה כל דבר כזה או אחר שאני עושה, אפילו ללכת לבריכה או לים, זה בגדר של בכל דרכך דעיו. הוא יושר אחותיך. כך כותב מרן בשולחן ערוך. גם את הדברים האלה תעשה לשם שמיים, כדי שיהיה לי כוח ללמוד תורה, ואז נמצא כל מעשה בשם שמיים, יקבל שכר גם על האכילה וגם על השינה, ואפילו על השחייה בבריכה יקבל שכר, כי כל זה נעשה תמכין דאורייתא. זה משהו שתומך לך בלימוד התורה, שנותן לך כוח. למה אני עושה את זה? בשביל שיהיה לי כוח לעבוד את השם. נמצא כל זה יחידה אחת. אין הפרדות. כל זה אחד. אז גם הכסף, גם הכסף הוא הופך לקודש. גם הכסף הוא הופך לקודש. לפעמים אנחנו לא שמים לב ומאבדים את זה. ראיתי סיפור, הרב זילברשטיין, שנשמור אותו מביא, מביא. הוא מספר על רבי שמואל מסלנט. הוא אומר, היה יהודי אחד בירושלים. שהיהודי הזה היה יהודי צדיק. וממש ניהל את הבית שלו בצורה נפלאה.
איזה עירת שמיים, איזה עבודת השם, איזה מידות, איזה דרך אחרת. גדל את הבנים שלו, שבע ילדים, בנו בתים פילי פלאות. כולם יראי שמיים יראים ושלמים. והיה לו חנות מקולת. בחנות הזאת הוא היה מוכר, מבוקר עד לילה. היה לומד כמובן את השעות שלו, אבל זו הייתה העבודה שלו. יצא אדם לעבוד לפעולו, לא עבודת הארץ. וככה במשך שנים, והנה רבותיי בר מנין יום אחד מתה עליו ושת נעוריו. וחז"ל אומרים, וימות אל מלך איש נעמי, מכאן שאין אישה מתה אלא לבעלה, ואין בעל מת אלא לאשתו. אז הצער שלו היה גדול ועצום. הוא נשבר. הוא לא יכל ממש לפתוח את החנות, הוא לא ידע כבר את נפשו. הוא הלך ופתח את החנות בהתחלה חצי יום, אחרי זה רבע יום, אחרי זה שעה, ואחרי זה סגר אותה, הגיף את התריסים ולא עשה כלום. היה יושב כל היום בבית הכנסת, לומד חוק לישראל, לומד עוד דברים, קורא תהילים, יושב שומע את השיעור, מגיד השיעור, מר מבין, מבין, מה לא מבין, לא מבין, בסוף היום סבל מנחה ערבית, הולך הביתה, אוכל איזה לחם עם שמן, זית וקצת, אני יודע מה איזה ביצה, ויאללה, הולך לישון. ככה כל יום. אבל, הוא אומר לעצמו, ריבונו של עולם, תראה מה זה. השקעתי בבנים שלי את כל הכסף. כל החיים שלי השקעתי בהם. עזרתי להם לקנות דירות, חיתנתי אותם, הכל. איפה הכיבוד הבאים שלהם? אף אחד לא בא לבקר אותי. אני יושב פה כמו כלב בבית, אף אחד לא מעניין אותו. מה עושים? איזה מין דבר זה? מה הוא עשה? הלך בצערו, הלך לפני רבי שמואל מסלנט, עליו השלום. שמואל סלנט, בא, סיפר לו את הסיפור. אומר לו, הרב כך וכך היה, וכך הלך. ואיזה דבר זה? אני לא, ילדים לא שואל, לא, מה זה, מה זה, מה זה, איפה? אמר לו, הרב, תקשיב טוב. תעשה מה שאני אומר לך, ויהיה בסדר. אמר לו הרב, תשמעו איזה יצא, הרב והרב מחייך. תלך לפחח, תקנה, תבקש ממנו שיכין לך קופה, תיבה של אוצר, עם הנעול, תמלא את זה אבנים וחול, שים את זה בבית על השולחן, ותנעל את זה. ותשים, תגיד לי אחר כך מה קורה. הוא שם את זה בבית, תיבה, מלאה חול ואבנים. הבן שלו פתאום יום אחד מגיע לבקר, האבא בכוונה כשהוא נכנס, נכנס לחדר, כי זה לא עורך חשדות מיותרים. הילד מסתכל, אומר, בואנה, יש פה ואחד ירושה. לא ידענו. אה? הלך סיפר לכל האחים שלו, חבר'ה, יש לאבא תיבה של קורח. אפשר לחלק את זה בינינו וכל אחד יהיה עשיר מפה עד אחר כך. מאותו יום הנכדים והחתנים. והקלות, לא מפסיקים לבוא. הבית נהיה נוצץ, אוכל במטבח, ריח של תבשילים, גן עדן. 10 שנים הם באים, הולכים כמו קומה אריות, טק, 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 טק. יום אחד, הבן אדם הזה מת, הלך לעולמו. חכים, גמרו את השבעה, מהבית קברות, איפה רצים מכולם הביתה. פתיחת ההיכל, 20 שקל, 30. 50, 100, 200, זכה. באים לפתוח, אין מפתח. איפה המפתח? מחפשים, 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 רואים תחת הכרית פתק, שאבא שלי משאיר כבר הפתק הזה בפני 10 שנים, כבר נהיה חלודה. כתוב עליו במפתח, אצל רבי שמואל סלנט. הלכו אצל הרב, אמרו לו, רב מפתח אצלך, אמר כן? הביא להם מפתח חלודה. אלה באים הביתה. מי פותח? פותח. חול ואבנים, השם ירח. ככה עבד עלינו אבא הזה. עצבנים כולם נהיו אדומים, כועסים על אבא שלהם, עבד עליהם. באים לרב. אומרים לו, הרב, מה זה? ככה הוא עבד עלינו? הרב צוחק. הוא אומר להם, אל תכעסו על אבא שלכם, זה היה עצה שלי. אתה צעצת לו ככה? אמר להם, כן. אמרו לו, למה? אמר להם, תראו, אתם שיקרתם את עצמכם. הוא לא שיקר אתכם. הוא אמר לכם משהו? הוא שם תיבה עם חול ואבנים. רק אתם שכחתם. מה זה מצוות כיבוד אב ואם? תגידו לתיבה הזאת תודה שבזכותה קיימתם 10 שנים כיבוד אב ואם. אתם מבינים? את אבא הם שכחו, אבל כשפתאום הם ראו תיבה, אז תיבת הקסמים זה נהיה. פתאום נהיה קוסמות וכולם מגיעים, והקלות שוטפות, ויש אוכל, ויש תנועה. מה קרה? יש פצ'ה מצ'ה. הכסף יענה את הכל. אני אשאל אתכם שאלה, תגידו לי אתם מה יותר חשוב? אבא שלך הוא הכסף.
מה יותר חשוב? האבא שלך שגידל אותך, רבותיי אנשים, אני שומע בחורים שמתחתנים, אתם יודעים, הם טירונים, הם עוד ירוקים, הם עוד... רק התחילו את החיים, נולד להם בן. הם מבסוטים עד מתי? עד אחרי שבוע, שבועיים, שלוש, הרב, אני לא ישן בלילה, הרב, אני לא יכול, אני אומר לך, אני נגמר אותי, קורע אותי, אני בוכה כל הלילה. אשתו רבה איתו, תן לי לישון, תשמור עליו, אומר לה, לא, תני לי לישון, אני אשמור, אל תשמרי עליו. אז אחד אומר, אמרתי לו, נו, נו, עכשיו אתה יכול לדעת להעריך את ההורים שלך, שגידלו אותך, ולא רק אותך, ואת אחיך, ואת אחותך, ואת השני, ואת השלישי. אתה יודע כמה הם עמלו? והבן אדם מרגיש, ההורים שלי חייבים לי, למה הוא לא הביא לי זה, ולאח שלי הוא הביא זה, ולמה זה, ולמה זה. עוד יש לו טענות למקרוב הזה. אתה לא מתבייש, תגיד לי. אמא שלך סחבה אותך בבטן 9 חודשים עם איסורים. אישה, אישה הרע, אתם יודעים איזה צער היא עוברת? לעצב את הילדים בנים. צער העיבור עצמו. איך כתוב אצל רבקה? מה היא אומרת? ולמה זה, איך היא אומרת לקדוש ברוך הוא? היא אומרת לו, היא אומרת לקדוש ברוך הוא ככה, ותלך לדרוש את השם. אם כן, איך כתוב שם על השם של הפסוק? למה זה אנוכי? חזק וברוך. מה זה למה? רש"י אומר, למה זה אנוכי? למה אנוכי מתאווה ומתפללת על היריון? בשביל מה אני צריכה את הצער הזה? אם זה הבן, בשביל מה אני צריכה את העבודה הקשה הזאת? זה עבודה קשה מאוד להיות בהיריון. שזה חום וזה קור וזה... זרמים, וזה מצבי רוח משתנים מפה ומקצה לקצה, וזה כאבים, וזה געקאות, וזה ניחושים, וזה... ושלא לדבר בכלל על צירי הלידה, ועל הפחד מהלידה, והלידה עצמה, והאישה בסכנה, ואחרי שהיא הולדת, והחולשה שלה, ורבי מאיר אומר ש24 חודש שבריה מתפרקים. מי רואה את זה? מי מתבונן בזה? מי חושב על זה? אז אם באמת המסעות של האדם הם על פי השם, אז מלמדים אותו לחשוב ככה. אבל אם לא, מה הוא רואה? הוא רואה רק את עצמו. הוא לא רואה שום דבר. הוא לא רואה, לא יודע מה זה אמא, לא יודע מה זה אבא, לא יודע מה זה ערך. לא יודע כלום. הוא חושב שמגיע לו כל דבר. הוא חושב שהכל מובן מאליו. אנחנו צריכים לדעת, רבותם, מה העיקר ומה התפל. לשים את הכסף או כל דבר כזה או אחר, לא משנה מה, את הכבוד או את המעמד, לא יודע מה, את המעמד, לא משנה מה זה. לפני דברים רציניים, זה טיפשות. צריך לדעת בן אדם להיות מכוון במסעות שלו על פי השם. פעם נוסעים לפה ופעם נוסעים לשם. אבל על כל על פי השם, השם אומר לחנות חונים, השם אומר לנסוע נוסעים. יש לפעמים אדם חושב, מה יש בזה? מה זה מה יש בזה? תתייעץ, הוא תשועה ברוב יועץ. אולי אתה חושב עכשיו מה יש בזה, אחר כך אתה אומר, איזה טעות. תשאל, עשה לך רב, יסתלק מן הספק. כדאי לעשות ככה, לא כדאי לעשות ככה. וזה דברים שיכולים להיות הרי גורל, שלפעמים נראים לך שטות, כאילו מה, החלטה של רגע יכולה לאבד לך את כל החיים שלך. החלטה של רגע, פזיזות אחת, רבותיי, פחז כמים על תותר. ראובן הפסיד גם את הבכורה, גם את הכהונה וגם את המלכות, פזיזות של שנייה אחת. פחז כמים, פחזת, זלת, וזה, מה שגמר מביא במסכת שבת. הפסדת הכל, לאן הלכת? היית מתייעץ, למה לא שאלת? שמעון ולוי אחים כלי חמאס מחרותיהם. אני אבא שלכם, אמר יעקב. יכולתם להתייעץ איתי? למה אתם עושים דברים בלי להתייעץ? לאן אתה הולך? אפילו שאתה חושב שאתה צודק ב-100%, אבל אל תאמין בעצמך, אולי אתה טועה. מי יכול, ואל בינתך אל תישען, מי יכול להאמין לעצמו ולדעת שהוא לא טועה? מי יכול לדעת את זה? זה רק שאלה באורים ותומים. כל מי שמתייעץ מן הזקנים, לעולם אינו נכשל, הוא שואל את הרב, מה אתה אומר? הרבה פעמים אתה אומר, מה הוא אמר לי, מה הוא מבין? הוא לא יודע, הוא כן יודע, הוא לא יודע, אני לא יודע, לא נשמע לי מה שהוא אומר. טוב, אז אם אתה חושב שאתה יותר חכם מהמציאות, אוקיי? אבל ימים יגידו, אין אדם עומד על דעת, רבו אלה אחר 40 שנה, שנאמר ולא נתן אדוני לכם לב לדעת ועיניים לראות בלתי היום הזה. אתה לא מבין כלום. כמה הוא צדק, כמה הוא צדק. על פי השם. על פי השם, רבותיי, כשהולכים על פי השם, לא מפסידים. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, גם לכוון אפילו את על פי השם, את הצער שלנו, לדעת איפה לשים אותו. על מה צריך להצטער באמת. היום תראה בן אדם מצטער על פרנסה, למה אין לו פרנסה? ובצדק, בצדק! איך אפשר? זה מעביר את האדם על דעתו ועל דעת כולו.
אדם מצטער שאין לו אישה, ובצדק, לא טוב להיות האדם לבדו, השם אומר את זה, מה אתה רוצה ממני? מה אני רוצה? מה אני רוצה? אני רוצה לעשות מצווה, אני רוצה להביא, לקיים את המצווה מהתורה, להביא ילדים לעולם. צדק. אדם מצטער על, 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 על תורה, הכל אנחנו בסדר. אבל בואו ננסה לסדר את, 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 את הקווים של הצער, איפה הם צריכים להיות. משל, למה הדבר דומה? היה פעם מלך אחד. היה לו בן, יורש העצר, המלכותי, בן יחיד. והבן הזה גדל, והלך ונתעלה, אבל והתלקטו אל יפתח אנשים ריקים, התחיל להסתובב עם כל מיני ריקים ופוחזים ברחוב, התחיל לשבת עם בני ברזילי הגלעדי לשושבים לברזילים, עושה שטויות. והם אומרים למלך, אדוני המלך, הבן שלך פרץ, מה? בן של מלך פורץ, קרא לו, מה אתה עושה? מה אתה משוגע, חסר לך כסף בבית? נתן לו על הראש, לא עוזר, לא עוזר, לא עוזר. כמה שיום אחד המלך אמר לו, תשמע, עוד פעם אחת אתה עושה טעות, אתה מגורש מהממלכה. זה לא ימין למה שאבא שלו אומר, עבר, ואבא שלו גירש אותו. זרק אותו לכל הרוחות. הילד הזה היה נע ונד בדרכים. אתה יודע מה זה בן מלך שרגיל לתפנוקים ומעדני עולם, פתאום נע ונד בדרכים, יושן על ספסלים, פתאום הוא צריך לאכול מה שמזדמן לו, לפעמים אין מה לאכול, לפעמים זה חתיכת לחם יבש, וכל דבר נהיה יקר בעיניו, שברגע שהיה עושה ככה היה מקבל משהו רק חולן ומדמיין, יכול לקבל בשנייה, בצליל. ופתאום הכל נהיה קשה, והכל נהיה מסורבל. והוא יושן באיזה מחסן, בצל, באיזה אסם, והוא מקבל רק בשביל העבודה שלו איזה כמה טיפות, חתיכות אוכל, באיזה מים דלוחים. החיים שלו נעשים קשים מנסו. אבל הוא שורד. וככה שנים עוברות. הילד הזה, רבותיי, היה עובד. עבודה קשה. בזפת. והיה עומד בתוך הזפת עם הנעליים, עובד, יום אחד המלך, תחמירו רחמה ולבנו, הבן שלו, רחמי האב על הבן, כאן הגמרא אומרת. אמר לה אחד המשרתים שלו, הולך תראה מה קורה עם הבן שלי, תחפש אותו, תגיד לי מה קורה איתו. תשאל אותו מה שלמה, תגיד, אבא שואל בשלומך ושואל אם אתה צריך משהו. מה שיבקש יקבל. הולך המשרת, מחפש, מפה לשם, משם לשם, עובר עיירות וכפרים ומחפש ושואל, אבל עד שהוא שמע, אמר את השם, מישהו אומר, תשמע, יש פה איזה בחור, באמת עונה למה שאתה מציין, בגיל הזה, בצורה הזאת. הוא רובד פה בזפת אצל מישהו, זפת, וואי. הוא הולך ומסתכל עליו, אומר, זה דומה לפנים שלו, הוא שואל אותו, מי אתה? מי אביך? אז הוא מספר לו שהוא בן, אומר לו, זה אתה? אוי לי שראיתיך בכך, לאן הגעת? תראה איך אתה נראה, כולך מפויח, כולך שחור, תראה, לאן התרדרת? איפה אתה יושן? הוא מראה לו את האסם, פה אתה יושן בן מלך, משוגע, מה אתה אוכל? הוא מראה לו שמה, בונז'ון נותנים לו לאכול, זה מה שאתה אוכל, מה אתה כלב? תגיד לי, אתה, מה אתה שותה? הוא מראה לו איזה מים, השם יצינן מצוורדעים בפנים, אתה רציני? לא תגיד לי, אבא שלח לי, שלח לך דרישת שלום, הוא שאל אם אתה צריך משהו, מה תבקש תקבל? מה אתה מורה, מה הילד הזה צריך לומר? תגיד לאבא, שיחזיר אותי הביתה, אני לא יכול יותר, אני מתעסק פה. אתה יודע מה אומר לו? תעשה לי טובה, אני עובד פה כל כך קשה. אבל אתה יודע, בקושי נותנים לי כאן, אין כסף, אין כלום, אני מקבל רק קצת אוכל, ראית איזה אוכל, גם אוכל של חיות אני מקבל. תגיד לאבא, אין לי כסף לקנות צרוכים, והצרוכים שלי נקרעו. כשאני הולך בזפת, זה נדבק לי הנעליים ויוצא לי הרגל, שישלח לי זוג צרוכים. תסתכל עליו ואומר לו, יא חתיכת טמבל. זה מה שאתה מבקש מהמלך, צרוכים? תגיד לו, תחזיר אותי הביתה! אבל אם תחזור הביתה, הרי תקבל הכל! הרי אתה תקבל כסף, ואתה תקבל... בן מלך, מה יש להגיד יותר מזה? הכל אתה תקבל, תבקש לחזור הביתה! במה אתה מתמקד? בזוג שרוכים? תגיד, אתה טיפש? אצל שלמה המלך כתוב, דווקא היום קראנו את זה בפרק ג' בספר מלכים, ששלמה המלך הקדוש ברוך הוא בא אליו בחלום ושאל אותו, מה אתה מבקש? שלמה המלך היה בגיל 12 שהיה מלך, 12, אתם מבינים? מלך בן 12. אומר לו, כשברוך הוא, מה אתה מבקש? אומר לו, ריבונו של העולם, אני רוצה שתיתן לי לב שומע לשפוט את עמך הגוי הגדול הזה. תשמע, אני מפחד. שפוט את עם ישראל זה מסוכן. אם אני טועה, אוי ואבוי לי.
מילא אם זה היה גויים, ניחא, אבל זה יהודים. כל אחד שפגעת בו ועשית משפט לא נכון, אתה תענש על זה. אז תן לי, תן לי דעת. אומר לו הקדוש ברוך הוא, יען, לא ביקשת לא עושר ולא אורך ימים ולא כבוד. אני נותן לך גם זה, את החוכמה שלא היה לפניך ולא אחריך. ואני אתן לך גם עושר. וכל מה שלא ביקשת גם תקבל. המדרש... שלו, חליפה לבנה חדשה תחת למיטה שהכין אותה בשביל לקבל את המשיח. אז שאלו אותו הרב, למה מתחת למיטה? שים אותה בארון. אמר לא, עד הארון להגיע זה כבר להשתאות יותר מדי, שבוע משיח אני חייב ללבוש את זה מהר כדי לקבל את פניו. זה, אתם מבינים? מפה עד הארון, לא לא לא, פה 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 המשיח, הוא ירוץ, אתם מבינים? איפה אנחנו, ואיפה החליפה, זו חליפתי, תמורתי, כפרתי, איפה. לפחות לא חליפה, אבל לפחות תפילה, רצון, כיסופים לגאולה, לרצות. רבותיי, אם לא נבנה את זה בראש שלנו, זה לא יבוא לבד. אין מציאות. אתה יכול להגיד 70, 80, 90 שנה. סמח, דוד עבד חמר עד הסמיח. אתה חוזר לנו שוחד שלנו חמים. מה ביני לבין מה שאמרתי? הוא מבין אותי. אני אוהב את זה. הוא מבין אותי. זה טוב מאוד. מצוין. זה בשביל לדון לכף זכות, זה מאוד יפה. אמרתי לכם, פעם רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שבעליו השלום, הגיע לאיזה בית כנסת. תארו לעצמכם שהוא היה השיא השיאים של, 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 של לדון לכף זכות. תארו לעצמכם שפעם אחת הוא כבר לא הצליח וזה הגיע לו עד פה. הוא בא לבית כנסת, פעלים ככה. אה, שרושבים בטחת. עלויה. גמרו תפילת מנחה, 4 דקות. וואו, הוא ממש כעס. יצא החוצה, ראה אנשים, גמרו את התפילה. עכשיו, לא תגיד שהם מהרים, בלבלים את המוח בחוץ, עם קפה וזה. יוצא למישהו, עושה לו, ברררה. אומר לו, מה? כבוד הרב מחילה? ברררה. אומר לו, מה? הרב מחילה לאט. ברררה. הרב, אני לא מבין. ברררה. אומר לו, אני לא מבין כלום. אומר לו, לא הבנת? אומר לו, לא. אמר לו, גם אתה אמרת לקדוש ברוך הוא, הוא לא הבין כלום. ההוא מסכן, נהיה אדום, ונעצר. חבר שלו אמר לו, מחילה כבוד הרב. הוא הבין. ברוך הוא שהוא הבין. תגיד לי הרב, יש לי תינוק בבית, והוא אומר לי, ואני יודע שמאמא זה מוצץ. אם אני אגיד לך, מאמא, אתה תבין מה זה? הוא אומר לו, לא. מה אתה יודע למה? כי אתה לא אבא שלו. הוא אומר, הוא אבא שלנו, הוא הבין. אמרתי, ברוך הוא הבין מה רציתי. אמר לו הרב, תשמע, זה קו זכות חזק מאוד, אבל אני מבקש ממך, תתפלל כמו ילד גדול ולא כמו תינוק. אתם מבינים? תתפלל, תעשה לי טובה, תתפלל כמו גדול, לא כמו תינוק. קיבלתי את הקו זכות, אבל תתפלל כמו ילד גדול, לא כמו תינוק. נבין את, את, את העניין. בוא נגדל קצת בראש ונהיה ילדים גדולים. בוא ננסה להתפלל, לבקש. להתחנן, ואם יש צום אז אני צם ואני מתפלל וכואב לי. אמרתי, אני כל הזמן אומר, רבותיי, אני אומר לכם את האמת, אם אנשים היה להם צער על בית המקדש כמו הצער על המוזיקה, שאסור לשמוע מוזיקה, ואחר כך בתשעת הימים שיש להם צער שלא אוכלים בשר, זה בכלל, אם היה לנו צער כזה, וואלה, יסיר לאכול בשר, אני נגנב, כבוד הרב, אני נגנב. בלי בית מקדש לא נגנב. בשר, בשר, הבשר עודנו בין שיני בשר, רב. וואלה, שיעבור כבר הנחס הזה. על מה הוא מתאבל? על הבשר, לא על בית מקדש. מה אכפת לי? יעבור. איך שנגמר תשעה באב? עכשיו לאכול בשר, שער הכל. מה עם בית מקדש? עד הרעת שנה הבאה, בעזרת השם, שנה הבאה בירושלים. שנה הבאה בירושלים. למה לא שנה הזאת? שנה הבאה, שנה הבאה. עזוב אותנו, תן לנו שקל. תגידו לי, רבותיי, מי חסר לו בית מקדש? מישהו חסר לו בית מקדש? עזוב אותך, נו, בעיות זה בית מקדש. אתה יודע מה זה? נדלק תאור בשבת בטעות, אתה מפסיד יום עבודה. הולך קונה קורבן, זה עולה הרבה כסף, זה אלפים. עולה לירושלים, מחכה בתור אצל הכהן, שיקריב לך את הקורבן. תגיד לי, היום, נהיה את כל הבלגן הזה, שמנו, בגדנו, חזרנו, דיברנו את זה, שנזוע, חילנו שבתות, מועדים קודשך, קבל עליי לרבה, טעות! אני צריך קורבנות, תגיד לי, יש לי כוח לדברים האלה, עזוב אותנו בחיית, תן לחיות, תן לחיות. אבל אנחנו לא מבינים מה איבדנו.
אם אדם היה מבין מה זה הגודל של ההארה שהייתה בזמן הבית. רבותיי, אנחנו היום לומדים תורה, מקבלים איזה... היא מזלף, איזה טיפה. אתם יודעים מה היה האור של לימוד תורה בזמן שהיה בית מקדש? היינו עפים באוויר. באוויר הייתה עף. תן לנו מושג להבין מה אנחנו איבדנו, איזה תענוגות. לא... אי אפשר להקל את זה בשכל. אנחנו אפילו לא קרובים, אנחנו במרחק של 2,000 שנה. אתם יודעים כמה התרחקנו מעל אדמתנו? אתם יודעים מה שהולך כאן? הירידת הדורות היא נוראה ואיומה. נוראה ואיומה. ואני שמה לב. אנחנו תקועים בחומר, אין לי זה ואין לי זה, ונשבר לי המעדר. תגיד, אתה מתפלל לסרוכים, זה מה שאתה מתפלל. תתפלל על השורש, ממילא הכל יגיע. רבותיי, נסדר את הסדר של המסעות שלנו בצורה נכונה, החיים שלנו ייראו אחרת. כשמסדרים את הצער במקום הנכון, החיים ייראו אחרת. החיים ייראו אחרת. אני אמרתי לכם, כמה פעמים אני אמרתי, אל תלמדו ממני. אתם לא יכולים לעשות כמוני. זה מסוכן מאוד. צריך לדעת להיות חכם. בית אבלים, לדבר שם זה מקצוע בפני עצמו. לדבר בבית אבלים זה סכנת נפשות. מי שלא יודע לדבר יכול להרוס את הכל. אני, קדוש ברוך הוא זיכה אותי, אני כבר שנים בזה, אז אני יודע ללכת בין הטיפות, לתת מקל וגזר, ואנשים דורות הם צוחקים ומקבלים את הפצצה לתוך הפנים. בסדר, צריך לדעת ללמוד לעשות את זה. זו עבודה, זה סייעתא דשמיא. אז פעם אמרתי להם, מה אתם חושבים? תראו, אנשים חושבים שהאבלים בוכים על המת. כולם נותנים לי מבט, יאללה, תקיד טעות, אנחנו עכשיו שוחטים אותך. אמרתי להם, חבר'ה, בואו נהיה אמיתיים. על מי האדם באמת בוכה? על הנפטר או על עצמו? אמרתי להם, האמת? מוכים על עצמנו. תראו, הבן אומר, איפה אבא שלי? אני לא יכול בלעדיו. אז על מי הוא בוכה על עצמו? אני לא יכול בלעדיו. אתה לא צריך אותו, אתה צריך אותו בשבילך. והאישה, אני לא יכולה בלעדיו. מי יביא לי כסף? מי ייקח את הילדים? מי יעשה לנו קידוש? על מי את בוכה? על עצמך. היא מתאבלת על עצמה, הבן על עצמו, ומי מתאבל על המת? אביעד. אני צודק או לא? אכזרי, אבל אמיתי. מה לעשות? זו האמת. אתם יודעים מי היחידי שמתאבל על האבל? על המת? המת עצמו הוא היחידי שיושב ובוכה הכי הרבה. אך בשרו עליו יכאב ונפשו עליו תאבל. הוא המתאבל הכי גדול, אומר, למה מתתי ולא הספקתי בחיים שלי לעשות? אם הייתי יודע את מה שאני יודע עכשיו, אתה יודע, הייתי נהיה תנה. אם הייתי רואה מה אפשר להשיג בעולם הזה, תנה הייתי נהיה. אבל הייתי טיפש. הם בוכים על שטויות. אבל אנחנו בוכים היום על שטויות. הלו, על מה אתה בוכה? תפקיע על בית המקדש. תפקיע לי שהתרחקנו מעל אדמתנו, תפקיע שנהיה לנו מוח אטום וסתום. אנחנו אטומים, אנחנו לא ערים למצב שלנו. רבותיי, המצב הכי גרוע הזה, אתם יודעים מה הגמרא אומרת? אין שוטה נפגע. הגענו למצב שאנחנו כבר אפילו לא מבינים את הצרה. שוטה לא נפגע. אמרתי לכם, תבוא לשוטה. אדם שאין לו שכל, תגיד לו, שומע? יורדים פה טילים. רוצים לשחוט אותך. הרופא אמר שאתה מת עוד יומיים. הוא לא יודע מה זה עושה. הוא כל הזמן מבסוט. שימותו כולם, מה זה מעניין אותו? אין לו שכל להקל ולחשוב. אין שכל, אין דאגות. הוא לא... אנחנו הגענו רבותיי לרמה הזאת שאנחנו אין שכל, אין דאגות. לא חושבים. אין לנו מחשבה אפילו להבין מה איבדנו. שאנחנו נבין, זה יראה אחרת לגמרי. שאנחנו נסדר לעצמנו בראש, רבותיי, את הסדר ה... נעשה את הסדר של הדברים לפי הערך האמיתי העליון שלהם, הכל יראה אחרת. מה למעלה? מה פחות? מה יותר חשוב? מה פחות חשוב? גדרות צאן? לא. קודם כל הילדים ואחרי זה גדרות צאן. משה רבנו מלמד אותנו את הסדר. איך הולכים בחיים? על פי השם. מסעיהם למוצאיהם, מוצאיהם למסעיהם. גם היציאות וגם המסעות. הכל, הכל, הכל על פי השם. מתקרב בין הזמנים. וואה. זה אחד המילים הכי מפחידות שיש בעולם. מה יש בבין הזמנים? מישות בארץ, בארץ הוא מתהלך בה. הולכים לטייל. לאן אפשר להידרדר בזמן הזה? לא משנה, אחרי זה יש כיפור, כבוד הרב. יש כיפור. למה כיפור בא אחרי בין הזמנים? כי כל השנה לא הספקנו לעשות עבירות, ואחר כך הוידוי יכול להיות לבטלה ביום כיפור, חס ושלום, השם ירחם, והמתוודה לבטלה זה עבירה חמורה. אז אנחנו חוטאים, ואז בכיפור יש על מה להתוודות, ברוך השם, אז הוידוי לא לבטלה, צדיקים אנחנו, ולא חטאנו, אבל חטאנו, אנחנו, אבותינו, ישבתנו, כן, זה חוסר. אז מכינים צדה ליום כיפור. אבל זה טיפשי. צריך לדעת שאני צריך להיות חכם. אמרתי לכם, הכותב,
אור החיים הקדוש על עם ישראל שהיו בשיטים. אז הוא אומר שיטים, הם הגיעו לכל העבירות הנוראות. אומר למה שיטים? שיטים זה מלשון שייט, שייט מלשון טיול. אומר כיוון שיצאו לטייל מחוץ למחנה הגיעו לכל העבירות. אדם שיוצא לטייל צריך לדעת שהוא מעוטד לכל פורענות. יש מלא שטויות בדרך, מלא דברים. צריך לדעת איפה כן מותר, איפה לא מותר, איפה כן כדאי, איפה לא כדאי, באיזה שעות כדאי, שעות לא כדאי. אפילו שאני מדבר על חופים כשרים, שהם נקראים חופים נפרדים, יש חופים שהם הרבה יותר בעייתיים. כי נכון, אתה הולך לחוף נפרד, אבל בדרך אתה עובר, כבר ראית את כל המעורבים, מעורב ירושלמי, עד שהגעת לשם כבר העיניים שלך כבר שטפו את הכל. אז מה עשינו? מה הולך חכמים בתקנתם? אתה הולך עכשיו לשרתון בתל אביב. מה בדרך? השם יעזור, יושיע ויגן. אז צריך לחשוב, צריך להיות חכם. כמו שאמרתי, אנחנו הולכים לבית מלון. איזה מלון? מלון זה וזה. אוקיי, מלון של דתיים. מה זה מלון של דתיים? זה לא של דתיים. זה מלון, אתה יודע, אנחנו רק זה ואוכלים בחוץ. אוקיי. כמה כוכבים יש במלון? יש שם גם את הירח, לא גם את הכוכבים, גם הירח הורידו אותו. אפילו שמש נמצאת שם. אוקיי. תגיד לי, יש בריכה במלון? בטח, זה 5 כוכבים. יפה מאוד. זה לא מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, זה מלאכי חבלה עולים ויורדים בו. אנשים עולים, מלמטה, מהבריכה, למעלה. הם עולים עם בגד ים או עם בגדים. צריך לפתוח ישיבת מלביש ערומים בדרך. ואתה יורד במדרגות. לא, תדאג, אני חזק. אותה את הסיפורים האלה, אפשר למכור, לא יודע למי. כל אחד מאיתנו יודע לב, יודע מרת נפשו, כמה הדברים האלה מפילים. חללים, רבים חללים מפילה. אז צריך להיות חכם. צריך להיות חכם, וצריך לדעת שלא לכל מקום מותר וצריך ואפשר ללכת, צריך להיות ירא שמיים. לעולם יהיה אדם ירא שמיים, גם בבין הזמנים. לעולם יהיה אדם ירא שמיים. כל הזמן, גם בבין הזמנים. כל הזמן צריך להיות ירא שמיים. אז צריך להיות חזקים. אני לא אומר שזה לא ניסיון, זה ניסיון. ולפעמים האישה היא אוכלת את הראש, ואישה אתם יודעים, לפעמים אישה זה כמו גלגול של נקר. הולכים? נו. נו, בוא נלך, בוא נלך, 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 בוא נלך, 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 די, הולך, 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 קחי את הראש, בואי קחי, לך, די. זה לא נכון. יש רב, גברת, אפילו עשיו אמר יש לי רב. אם לעשיו היה רב, לנו לא יהיה רב? כבוד הרב, אשתי רוצה, תגיד לו שאני אמרתי. למה את פחדת? כי את יודעת שזה לא טוב, נכון? תגיד שזה הדודה שאלה. הרב, אשתי היא עכשיו הדודה שלי. והיא שואלת, אם מותר ללכת לשם, שתגעת? למה אמרת לו שזה אני? אבל את אמרת שזה מותר. לא, אבל זה, עכשיו עשית לי, הרב יחשוב עליי. אז למה לא חשבת לפני שהרב חשב? אני חושב שזה התעממות וזה בלבול מוח, צריך לדעת רבותיי. אני אומר לכם, אני הרבה פעמים שאני, היה לי אפשרויות ללכת לצימרים כאלה ואחרים, ואני עשיתי חשבון. שבצימר הזה והזה, כמה שהוא יפה וטוב, אני הולך, אתם יודעים, בתקופות כאלה, בדרך כלל אני הולך אחרי סוכות, אין אף אחד שם, אין אף אחד בצפון, אני לבד שם בצפון, כל הכבישים של אבא שלי, וגם אחרי פסח. זה תקופות שאין אף אחד. אני איזה כיף, אין אף אחד. עכשיו, היה לי הרבה צימרים טובים ויפים, ובאמת מחירים טובים, אבל אין שם בית כנסת באזור. נו מה, אני אלך לצימר ולא אתפלל במניין, תגיד, אתה רציני. אם אין לי בית כנסת באזור שלי, שאני יכול לשבת ולהתפלל ולעשות עם עצמי, תפילת שחרית, מנחה וערבית, מה? מכרתי את נפשי 3-4 ימים לא להתפלל, אני לא יודע, מה מתפלל ביחיד? זה התפלל ביחיד! מה זה התפלל ביחיד? אין דברים כאלה, זה דברים שצריכים לדעת, ולא יעבור, לא עוברים על דבר כזה. זה צריך להיות דברים שהם, אין, מסמרות, אין תזוזה, על פי השם, זה לא על פי השם. צריך להתפלל במניין, צריך קדיש, צריך קדושה, צריך חזרת השעה. איפה כל התיקונים האלה יעשו? מה חזל אמרו על זה? מה חזל לימדו אותנו בדברים האלה? חזל אמרו, מעוות לא יוכל לתקון, וחיזרון לא יוכל למנות. זה דברים שאי אפשר להחזיר אותם, זה הלך. לכן אני אומר, צריכים להיות חזקים. אני יודע שזה ניסיון, אני יודע שזה מאוד מפתה, ואני יודע שיש תירוצים. תשמע, זה בשביל הנפש, וזה בשביל שיהיה לי כוח אחר כך בתורה יותר. הכל מאוד יפה. אבל היצע הרע עובד שעות נוספות, והוא יודע איך לבחוש בקדרה ואיך להוביל אותך לשיא האבדון בחלקות לשונות. בואו נהיה חזקים ובאמת נבין הכי מקרים, צריך שכל הסדרים שלנו יהיו על פי השם. עם כל הרצון שבכל הדברים כולם. צריך לדעת, אנחנו הולכים רק על פי השם.
שום תזוזה בחיים שלי לא תהיה על פי השם. אין דבר כזה. כל תזוזה, כל תזוזה, כל דבר היא רק על פי הלכה, על פי השם. אני לא משנה כלום. ברגע שאדם חי כך, רבותיי, הוא נסיך, הוא בן של מלך. הקדוש ברוך הוא אומר לו, פתח פיך ומלא, אני איתך, אם הוא אנוכי בצרה, זה הבן שלי. מכבדה יכבד, הוא מכבד אותי. איזה ניסיון הוא עובר, קשה לו, הוא רוצה. הוא כל כך רצה ליהנות והוא מבטר בשבילי. אני רואה פה לפעמים אנשים מספרים לי, אני עומד ואני אומר, ריבונו של עולם, תראה איזה צדיק זה, איך הוא ויתר על זה ועל זה, למען התורה. אני לא יודע, ריבונו של עולם, אם אני הייתי במקום, הייתי עומד בניסיון הזה, ובכם את האמת. איזה כוח יש להם. שתבח שמך לעד, באמת, אתה רואה בדור הזה פלא, כוחות שלא נתפסים. לא נתפסים. כל אחד מאיתם צריך לדעת. שמתפללים לקדוש ברוך הוא ונדבקים בקדוש ברוך הוא ומסדרים את הסדר האמיתי של המסעות שלנו על פי השם, זה רק להצליח. אין שום דרך, רק להצליח. רק להצליח. אבל חס ושלום רבותיי, מעקש דרכיו, הוא ילווה. את אדם מתחיל לעשות. אחר כך אל תשאל שאלות. אל תשאל שאלות. אחר כך למה ככה ולמה ככה ולמה יאמרו הגויים. למה אתה אומר למה? למה? מה למה? מה למה? זה מה שאתה בנית לך, נוצר את העיני אוכל פירייה, מה בישלת? זה מה תאכל? ראו גידולים שגידלתם, מה שזרעת, זה מה יגדל? כל אחד מאיתנו, רבותיי, באמת ייקח את הדברים לתשומת הלב, זה, אני אומר, זה נושא מאוד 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 חשוב, וכמו שאמרתי, לפעמים עד כדי כך, קופה מדומיינת עם אבנים וחול, יכולה לתת לאדם כוחות עילאיים לטפל באבא שלו הזקן, והבית מקורצף, והחתנים, והקלות, כולם מגיעים, אבל... הם שכחו שזה לא העניין של הכס. יש פה עניין של כיבוד הוויה. העניין הזה גדול מכל דבר אחר. אם אדם היה יודע מה זה המעלה של המצווה הזאת, איי איי איי, מצווה חמורה שבחמורות חז"ל קוראים לה. אין, כיבוד הוויה למעלה מן הכל. כל אחד צריך לדעת. כל אחד יש את הניסיונות שלו. זה יש לו אמא ככה, זה יש לו אמא ככה. כל התירוצים יפים וטובים, אבל הקדוש ברוך הוא לא מקבל אף אחד מהם. זה אמא שלך? היא נשאה אותך בבטן 8 חודשים, 9 חודשים, היא סבלה עליך כשהיית ילד, היא סבלה עליך צער, העיבור וצער גידול בנים, היא הביאה אותך עד הלום, הלו, בלי קשר לכלום, היא אימא שלך, אתה חייב בכבודה, זה אבא שלך, אתה חייב בכבודו, אבל, אבל, הכל האבלים הם יפים, אבל פה זה לא יעזור שום דבר. כל אחד מאיתנו ידע, אנחנו צריכים ללכת על פי השם, על פי השם רבותיי זה בלי חשבונות, שמה ישראל השם, סוגרים את העיניים, הולכים אחרי הקדוש ברוך הוא. אחרי השם ילכו כארי ישג, ושכני אחריך נרוצה. עם ישראל יצאו למדבר בלי חשבונות, בלי כלום, בלי... הרמב"ן כותב, למה כתב את כל מסעי בני ישראל? בשביל מה כתב את כל זה? אומר הרמב"ן כדי להוציא מליבם. אומר, יש אנשים שיבואו יגידו במשך הדורות. כך כותב הרמב"ן, פרשת שבוע, פרשת נושא. אומר, להוציא מליבם של אנשים, יבואו יגידו, מה נראה לך שבאמת עם ישראל 40 שנה היו במדבר? איך יכול להיות? 40 שנה כל כך הרבה אנשים, וזה... איך? בטח הם היו קרובים ליישוב. התורה כתוב מנה כל מסע ומסע, ואת הדברים שלו, הם קיבלו מן מהקדוש ברוך הוא, ובירה של מרים, והכל היה רחוק מן היישוב. וזה לדורות הבאים, דורות על גבי דורות שידעו, שהקדוש ברוך הוא לקח אותנו במדבר, ששם יש נחש שרף ועקרב וצמאון אשר אין מים. הכל אמת. כולם הלכו אחרי הקדוש ברוך הוא, שולחים הקדוש ברוך הוא, השם אלוהיך עמך לא חסרת דבר, כך אומר הפסוק. שהשם איתך לא חסר לך כלום. כל החסרונות מגיעים, רבותיי, אתה יודע מתי? שהשם לא איתך. אם אדם מרגיש, פתאום מרגיש חסרונות בגשמיות, סימן שהוא לא מספיק דבוק בשם. שדבוקים בשם, רבותיי, לא חסר כלום. לרב שטיינמן לא היה חסר כלום. לרב עובדיה לא היה חסר כלום. אמרתי לכם מה היה רב עובדיה עליו השלום. יום אחד הוא היה מתחת לבית. חלקן לנהג שלו, זה שאנשים אומרים, הרב עובדיה היה לו BMW, מרצדס, אתה יודע איזה מכוניות? לא באמת, אתה חושב שהרב עובדיה איננו אותו מרצדס? אם היה מנהל אותו מרצדס, הוא היה הולך להיות, אני יודע, נשיא של חברת הייטק. זה מה שמעניין אותו? מעניין אותו בכלל איפה הוא גר. הרב עובדיה עמד מתחת לבית. חלקה למרצדס שלו שתגיע, ובינתיים הוא לומד. הרב עובדיה כל שנייה לומד. הוא עומד ככה. עצר לידו אוטו של איזה אברך. שכשאתה פותח את הדלת, אתה צריך להחזיר אותה לצירים, כי נופל הדלת. אז הוא עצר, הרב עובדיה מהלימוד שלו פותח את הדלת. תגידו, אתם הרגשתם פעם את ההבדל בין פתיחת דלת של סוברו של שנת 1900, שכח אותי, לבין דלת של מרצדס? זה לא קרב זה, נכון? הרב פתח, נכנס, ישב,
סגר את הדלת. שמעתם פעם את ההבדל בין רעש של אוטו ישן אנטיקה, של אברך? מה יכול להיות כבר לאברך? אתם יודעים איזה אוטו? זה אוטו ש... שלפני שלקחו אותו לפירוק, האברך שילם להו כמה לירות שישאיר אותו, שלא יפרקו אותו. הוא סוגר את הדלת. יש הבדל בין מושב של כיסא של מרצדס, של BMW, למושב עוד שווים האלה, ומושב בני ישראל אשר ישיבו בארץ מצרים. איך שאתה יושב, אתה מרגיש הבדל. הרב ישב, סגר את הדלת, אומר לו, בכלל, עוד אישה. הרוב כמעט התעלם. אתם יודעים מה זה הרב, אני פתאום חס לך לאוטו. אז הוא אומר, כבוד הרב, לאן הרב צריך? מחילה. מחילה, לא שמתי לב. לא, הרב, אני אקח אותך. חס ושלום. אתה תלך הביתה לאשתך והילדים, הנהג שלי צריך להגיע. והרב יצא מהאוטו. הרב ירגיש אם זה מרצדס, או לא מרצדס, מבלבלים את המוח. זה מה שמעניין אותם בחיים שלהם. מי שמעניין אותו מרצדס לא ילמד תורה. מי שמעניין אותו, לא מעניין אותו מה הוא אוכל, מה הוא שותה. אשתו הייתה, הרבנית הייתה מצרה על כך. כל פעם הייתה באה לו בטענות. אתה לא אכלת את האוכל שהכנתי לך, הוא היה שוכח לאכול. אנחנו לא שוכחים לאכול, שוכחים ללמוד. לא ראיתי אחד שוכח לאכול. אתה אוכלים? ישר הוא עושה ככה, הוא בודק שהם מפלסים כולם במקום, רחוב פלוני ריק, אלמוני, כל הרחובות, כל העמדות ריקות. יאללה, לאכול. אוכל, קדימה, אוכל, יאללה. הם שכחו לאכול, אנחנו שוכחים ללמוד. הם לא שכחו לאכול. הם לא שכחו ללמוד. הם שכחו שהם לא... פעם הרב עובדיה אומר לבן שלו, שמע, שכחתי לישון. מה? לא יודע, אבל אני רואה שהוא בוקר כבר. שכחתי לישון. למדתי, פתאום השמש בא, מה אני אעשה? אני הולך להתפלל. הוא שכח לישון. איזה יופי זה. שכח לישון. יפה. אז אנחנו מדברים פה, רבותיי. מה במרכז שלכם? אשר מלואיך עמך לא חסרת, זה לא חסר לי. אני בזה מסיים. יש פסוק. נער הייתי וגם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזר וזומר שלכם, נכון? יש פסוק אחד. ויש פסוק אחר שאומר, ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. נוהו, מי שדורש השם לא חסר לו כל טוב. זאת אומרת שלכל האברכים באים לכולל עם מרצדסים, שכאלה מגיעים עם מסוקים. איזה? מי שאברך שיש לו אופניים חשמליות זה אברך מודרני. יש לו כבר אופניים חשמליות. האנטיקות באים עם אופניים של הסבא עם שתי רמות. ומי שבא עם אוטו לכולל זה בכלל. איזה? אז איפה לא יחסרו כל טוב? זה לא הפשט לא יחסרו. שיש להם כל טוב, לא חסר להם כל טוב, הכל טוב הוא לא חסר להם, בכלל לא מדבר להם. מה אני צריך את זה? מה אני צריך את השטויות האלה? מה זה מדבר להם? מה אני צריך את זה? יש לי תורה, יש לי את כל העולם פה. יש לי עכשיו את האוצר הכי גדול, תגיד, הכל מתגמד, הכל נהיה אפס. זה לא החיים, זה מה שמעניין אותי בחיים שלי. לנסוע לפה, לנסוע לשם, להיות פה, להיות שם, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו, זה מה שיעשה לי את החיים שלי. קחו את כל הטיולים שהייתם בחיים, הלכת, נהנית, חזרת, מה נשאר לך ביד? קדחת. באת לשיעור תורה היום, יצאת, מה הרגשת? לא יודע, אי אפשר לדבר על זה, זה לא במילים, זה משהו פנימי. ואני מדבר אתכם עכשיו, זה כלום. תארו לעצמכם, אם הייתה פה הערה של בית מקדש, מה היינו מרגישים? היינו עפים באוויר. הכל היה מתגמד עד לשיעור של אפס. לכן אני אומר, אחים יקרים, צריך לסדר את הסדר שלנו בראש, לכל הדברים כולם. ברגע שאנחנו נסדר את הראש בצורה נכונה, סדר, על מה מצטערים יותר ועל מה פחות, על מה שמים דגש יותר ועל מה פחות, מה המטרה העיקר ומה התפל. לא מזלזלים התפל, חלילה, גם התפל הוא חשוב. כל הנתפל לדבר הרי הוא כמוהו, גם התפל הוא חשוב. כל הנתפל לדבר הרי הוא כמוהו, גם התפל הוא חשוב. הארגז של הספר תורה נקרא קודש. ארון הקודש, אף על פי שהוא רק ארון הוא קודש, כי מה הוא מכיל בתוכו. גם הצרכים האישיים שלנו, הגשמים, הופכים להיות קודש, הכל קודש. אבל לשים לב מה העיקר ומה התפל. ודאי רבותיי שנהיה לנו באמת דרך כזאת של מסעות נכונים בחיים שלנו, נגיע ודאי לסדר מדויק ומופתי בעבודת השם. יהיה רצון שבאמת נזכה ללכת בדרך השם. כל דרכנו יהיו על פי השם. ולא נסתה לא ימין ולא שמאל. עמוד האש הולך בראש המחנה, ויש לנו את ארון האלוקים שהולך, ואנחנו הולכים אחריו. ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, לבניין בית המקדש, מהרה בימינו, אמן ואמן.